את משמרת הלילה סיימתי בתשע בבוקר, היום, אי שם בדרום הארץ. הצטרפתי כאן לחבריי בירושלים לדיון בוועדת העבודה, שהתחיל בשעה 11, בלי שינה, בלי ארוחת בוקר, ישר לדיון על תגמולי המילואים. אני אומנם חבר כנסת, אבל עכשיו, ברגע זה, אני מייצג יותר מ-200 אלף משרתי מילואים. ובאמת, למרות שאני אולי... לובש המדהים היחיד כאן בחדר, המצב שלי לא מיוחד. יש את משמר הכנסת והסדרנים כמובן. מאות אלפים עצרו את חייהם, עזבו את הכול והלכו למשימתם להגן על המולדת, להגן עלינו. החוק הזה שמובא כאן היום הוא חוק ראוי. הוא מתקן עוול אה כי הוא מגדיל את שכר המינימום המעליב ששולם לחיילי מילו... מילואים. חלף eh, מספר פעמים שניסינו בעבר לשנות אותו. אמנם ביקשתי, כפי שאמר יושב ראש הוועדה, להכניס יום חופש שיינתן בתמורה לכל עשרה ימים, אבל כרגע הדבר לא יתקבל, אני מקווה שנצליח לתקן אותו בעתיד. ישנם דברים נוספים שחברי ועדת העבודה וחברים נוספים ביקשו להכניס לטובת אנשי המילואים, ואני מבקש כאן, עכשיו, שלא נניח לדברים האלה, שביום שאחרי... נזכור את אנשי המילואים, נזכור את עשרות האלפים שמסכנים עכשיו, ברגע זה, את חייהם בתוך רצועת עזה, להגן על כולנו. אנחנו מצביעים היום בעד החוק הזה, אבל זהו רק הצעד הראשון, נזכור את אנשי המילואים, נזכור את מגש הכסף עליו ניתנת לנו יום-יום מדינת היהודים. מזה 34 יום, ועוד היד נטויה. תודה רבה.